דברו, מוצאי פסח. השעה 12? 12 בלילה, אחרי לחם ראשון. לא, זה המצות, זה לא... המצות, כולם תחת השפעת מצות. לא מצלם את לאייל ככה. מה? זה לאייל? זה לאייל, כן. זה יהיה ביוטיוב ואנחנו נעלה לו. איפה הוא? יש חידוש? לא יודע, עוד מעט נשלח זה, נקבל תגובות. כן, עומר. מה אתה עושה? מוציא אותנו. למה? כדי שאני אכניס אותנו שוב ב-12 בדקה. עכשיו לא לבלבל את המערכת. וואי, דוב. זה עובד? למה אתה לא מדליק אותה? כי